אתם מכירים את זה שאתם רוצים לעשות איזה משהו, או לא רוצים לעשות את המשהו הזה, ואתם מחפשים אישורים בחוץ, אתם מתחילים להתייעץ, ובעצם בסתר לבכם אתם מקווים שמישהו ייתן לכם את האישור לעשות את זה. אז אני רוצה להגיד שפעם, אם היו שואלים אותי מה הדבר הכי חשוב בשביל להצליח בעולם החדש, אז מה המיומנות הכי חשובה, אז הייתי אומרת שהקשבה, הקשבה פנימית. היום אני מבינה שהקשבה פנימית זה אומנם הבסיס וההתחלה, אבל זה לא מספיק, כי אנחנו יכולים הרי להקשיב ל-Waze, או להקשיב ל-Waze הפנימי שלנו, ולא להקשיב. ה-Waze יכול להגיד לנו לפנות ימינה, ואנחנו נפנה שמאלה. כשמדובר ב-Waze שעושה טעויות זה דבר אחד, אבל כשמדובר באינטואיציה שלנו שאומרת לנו לעשות משהו ואנחנו הולכים נגדה, אז זה לא חוכמה שהקשבנו לאינטואיציה. אנחנו רוצים גם לפעול, ובשביל לפעול אנחנו בעצם צריכים לתת לעצמנו לגיטימציה, לתת לעצמנו תוקף, לתת לעצמנו גב, להיות גב לעצמנו, לפתח איזשהו עמוד שדרה שמאפשר לנו לפעול בהתאם למי שאנחנו, בהתאם לייעוד שלנו, בהתאם לדרך שנכונה לנו. אני אגיד שלא מזמן קיבלתי איזושהי הצעה, שעל פניו במקום שבו הייתי צריכה לקבל אותה, הייתי צריכה להסכים, הייתי צריכה לקחת את זה, וחלטתי שאני מתחילה להתייעץ עם כל מיני חברות, והן אומרות לי, כן, תעשי את זה, והן מסבירות לי הגיונית למה אני צריכה ללכת על זה, וככל שאני מדברת איתם אני יותר נוסעת ממש חרדה וקיפאון, והבנתי שאני בעצם יודעת שאני לא רוצה לעשות את זה, ושאני מחפשת אישור. שאני מחפשת שהם ייתנו לי לגיטימציה לדבר הלא הגיוני הזה שרציתי לעשות. כשהבנתי את זה, אז החלטתי שאני באמת עוזרת אומץ ועושה את זה, ולא מקבלת את ההחלטה, וזה מאוד הפחיד אותי לעמוד מול כמה אנשים, ולהגיד להם שהחלטתי לא ללכת על זה, ועשיתי את זה. וזה היה מפחיד, וזה היה עבר. ואחר כך חזרה אליי אנרגיה, והייתי מאוד שמחה שעשיתי את זה. ואפשר לקרוא לזה אומץ, אבל אני בעצם קוראת לזה עכשיו לתת לעצמנו לגיטימציה. וכשאנחנו לא נותנים לעצמנו לגיטימציה, כי בעצם רובנו גדלנו על לא לתת לעצמנו לגיטימציה, כל החברה שלנו כיום בנויה על זה שיש איזה מישהו או משהו בחוץ שיודעים יותר טוב מאיתנו, אז כשאין לנו את הלגיטימציה הפנימית הזו, אנחנו מתחילים לחפש ביטחון וחיזוקים בחוץ. זה יכול להיות בהתייעצויות עם אנשים, בחיפוש אחר אישור, זה יכול להיות בחיפוש אחר מחקרים וסטטיסטיקות, זה יכול להיות בלחפש מה אחרים עשו והצליח, בוא נראה מה אחרים עשו ועובד, בוא נראה איך עושים, בוא נראה מה הדרך, ואנחנו מנסים למצוא איזשהו ביטחון שמה שאנחנו רוצים לעשות, מה שמגיע מתוכנו, מהפנימיות שלנו, איזשהו שדר פנימי שאנחנו מקבלים, שהדבר הזה יוביל לתוצאות, לאהדה חברתית, לווירליות, אני יודעת מה, כסף, לשימור הסטטוס קוו, whatever, כל אחד מה שחשוב לו, לנעימות, לאהבה, כל מיני דברים שחשובים לנו, שאנחנו מאוד מפחדים אולי לאבד אותם, או שלא יהיה לנו אותם, מאוד חשוב לנו שיהיה לנו אותם, יש כל מיני דרכים להגיד את זה, אבל בגדול אנחנו מחפשים איזושהי נוסחה בחוץ שתיתן לנו את הביטחון. עכשיו, אנחנו בעולם חדש, שבו אנחנו צריכים לעשות דברים חדשים, ולהמציא דברים חדשים, ולהביא מסגרות חדשות לעולם. ומה שהיה כבר לא עובד, העולם השתנה, לא סתם הדברים כבר לא נותנים לנו ביטחון כמו פעם, לא סתם האמון שלנו נפגע, לא סתם מה שעבד לא עובד. זה קורה כי אנחנו צריכים לבנות עכשיו עולם חדש, אנחנו כבר פעם הייתי אומרת, אנחנו לקראת מעבר לעולם חדש, אנחנו כבר בעולם החדש, העידן החדש כבר כאן, הוא קורה, ואנחנו לא יכולים ליצור חדש כשאנחנו נשענים על מה שעבד פעם, כי
by default במשהו חדש יש חוסר ודאות. אין עדיין ביטחון, אנחנו עוד לא יודעים אם זה יצליח. אנחנו רוצים להביא משהו חדש, אז אנשים לא עשו את זה לפנינו, וגם אם עשו את זה, אז אולי אנחנו רוצים לעשות את זה בדרך אחרת. ואם אנחנו רוצים לפעול מתוך הקשבה על הקול הפנימי שלנו, הקול הפנימי שלנו אף פעם לא מנחה אותנו למשהו שהוא הגיוני ובטוח, הוא מנחה אותנו להתפתחות, הוא מנחה אותנו לשינוי, להשתנות, והביטחון שלנו צריך לבוא מהיכולת שלנו להיות גמישים, משתנים, מתחדשים, מתפתחים. ולכן חשוב פה מאוד מאוד העניין הזה שנלמד לתת לעצמנו את הביטחון הזה, את הגב הזה, אוקיי? אני אגיד שאני מדברת על הנושא הזה כבר מ-2017. ההצעה הראשונה שלי הייתה איך למצוא ביטחון בעידן של חוסר ודאות וטלטלות, עוד לפני הקורונה. ובשנים האחרונות, וכל מה שאמרתי אז נכון ועדיין תקף, אבל אני חייבת להגיד שאז לא כל כך הבנתי את זה על בשרי, כמו שאני מבינה את זה היום. כי בטבע שלי אני מאוד מאוד אוהבת שינויים, נוח לי בשינויים, אז זה לא העניין, אבל אני כן מבינה בעוד כל מיני רמות בשנים האחרונות את המקום הזה של הלגיטימציה, וכמה אני עדיין לפעמים מחפשת ביטחון בחוץ, ואני עשיתי עם זה הרבה עבוד, כאילו באמת בשנים האחרונות המסע שלי היה המון עבודה על בשרי של איך יוצרים יציבות בטלטלות וביטחון בחוסר ודאות, ובאמת מצבי קיצון של חוסר ודאות וחיים האישיים שלי וחוסר יציבות. ויש תקופות שאני כזה מרגישה שפיצחתי את זה, ואז אני מבינה שעוד יש לי דרך, אז אני כן חשוב לי להגיד שאני כן עדיין בדרך. אני פה רוצה לשתף אתכם מהדברים שעזרו לי משמעותית בדרך שלי עד כה, ויכול להיות שיש דברים שאני עוד אגלה בהמשך. ובכל מקרה אנחנו נמשיך ונעמיק בכל הדברים שאני אדבר עליהם היום, כי זה יהיה על קצה המזלג, וזה יהיה ככותרות עם כמה דוגמאות, אבל כל דבר אפשר עוד לצלול. אני כן רוצה עוד להוסיף משהו ברקע, שאני בשנים האחרונות הבנתי שאני מתמודדת עם פוסט-טראומה מורכבת, ומי שלא יודע מה זה פוסט-טראומה מורכבת לעומת פוסט-טראומה רגילה, שעל זה כן מדברים הרבה בשנתיים האחרונות, אז הקלטתי על זה פרק לפני כמה שנים, תלכו קצת אחורה בפודקאסט, יש שם פרק על פוסט-טראומה מורכבת ואיך היא מפריעה לנו להגשמה, משהו כזה, או שתחפשו את זה בצ'אטי או בגוגל, אבל בגדול מה שקורה בפוסט-טראומה מורכבת זה שנוצר איזשהו שבר מאוד מאוד עמוק בלגיטימציה פנימית שלנו, וביכולת לתת לעצמנו לגיטימציה ותוקף ולסמוך על עצמנו. זה באמת נושא שאני עובדת איתו כל החיים. אני כזה תמיד אמביוולנטית בלדבר על זה, כי אני לא רוצה להיות מתויגת כפוסט-טראומטית, אני לא רוצה שזה יהיה הזהות שלי, אני כן חושבת שאנחנו יכולים לחיות חיים מלאים ומוגשמים עם זה, למרות שזה בהחלט מביא אתגרים. מה שאני מבינה בזמן האחרון זה שזה באמת משהו מורכב, ושלוקח זמן, אם בכלל, אני לא יודעת אם בכלל אפשר אי פעם לפתור את זה לגמרי, אבל אני כן יודעת שאפשר לחיות בשגשוג עם זה, אבל זה כן מצריך הרבה עבודה יומיומית ומתמשכת עם הדברים שאני אגיד עליהם כאן, ואולי עוד דברים שאני עוד לא יודעת. טוב, אז אני רוצה לצלול רגע למרכיבים המרכזיים שעזרו לי, עוזרים לי, לשמור על איזשהו יציבות פנימית, ביטחון פנימי, לגיטימציה לעצמי, אוקיי? כל הדבר הזה. אז הדבר הראשון, ועליו לא ידעתי לדבר לפני, זה היה 8 שנים, זה מערכת עצבים מבוסתת. אני יותר ידעתי לדבר על החלק של התודעה והחיבור הפנימי, ואני עדיין חושבת שזה מאוד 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 חשוב, אבל אני כן מבינה שגם הבסיס שלנו, הגוף, הנפש, צריכים להיות מבוסתים. בעצם מה זה אומר מערכת עצבים מבוסתת? זה אומר
הרי למערכת העצבים שלנו יש שני מצבים, מה שנקרא מצב הישרדותי נקרא לזה, ומצב רגיעה. במצב הישרדות זאת אומרת, המערכת מופעלת על מצב הישרדות באופן תקין כשיש סכנה. הרבה פעמים בכל מיני סיבות, גם החיים שלנו עם המון סטרס וגם פוסט טראומות וכו', הרבה פעמים אנחנו כבר באופן כרוני על מצב הישרדות, או אנחנו נמצאים במצב הישרדות כשאנחנו לא צריכים להיות במצב הישרדות. מצב הישרדות מביא איתו או לוחמנות ומאבק, או קיפאון, או הימנעות, או ריצוי, שזה גם מצב של זה נקרא פון, זה גם מצב שקורה כשמערכת העצבים היא בהישרדות. ואז אני יכולה להבין במודעות שלי שאני לא צריכה לרצות, או שאני צריכה לפעול ולא לקפוא, או שאני לא צריכה להתאמץ כדי להצליח ואפשר להגשים בנינוחות, או כל הדברים האלה אנחנו יכולים להבין, אבל המערכת, משהו בתוכנו לא, זה כאילו אנחנו על מערכת אחרת שלא יכולה ליישם את כל מה שיש לנו במודעות. ולכן אנחנו רוצים בעצם שכשהמערכת לא צריכה להיות בהישרדות, היא לא תהיה במצב הישרדות, אנחנו נהיה במצב רגיעה. בעצם המונח מערכת עצבים מבוסתת אומר שיש לנו יכולת לנוע בין המצבים באופן חופשי ומותאם לסיטואציה. אוקיי, אבל בגלל שרוב הזמן אנחנו לא באמת בסיטואציה של סכנה אמיתית ממשית, אנחנו רוצים רוב הזמן להיות במצב רגיעה, ואם צריך אז לעבור למצב ההישרדותי. איך זה נראה בפועל מצב הישרדותי? מעבר למה שאמרתי, זה גם המון דברים שאני פעם לא ידעתי שהם לא מי שאני, או שלא ידעתי שהם לא באמת חלק ממני, או שחשבתי שצריך לעשות עליהם הרבה מאוד עבודת מודעות. למשל מחשבות שליליות, קורבנות, ראיית חוסר, ממש חוסר אמון, חוסר אונים, של חוסר אונים מאוד מאוד גדול, בושה, בעלה, כל מיני דברים כאלה, יכולים להיות תוצר שהמערכת פשוט לא מבוסתת. אני תכף אגיד מה עזר לי, אבל כשאני מבוסתת, החשיבה שלי באופן טבעי הופכת להיות הרבה יותר חיובית, ויש לי תחושה של יכולת ומסוגלות, אז יש המון חשיבות בעיניי על להביא פיזית את המערכת למצב מבוסת. לי מאוד עזר כטיפול עבודה סומטית, ספציפית במקרה שלי עד כה זה היה גרינברג. גם ראיינתי כבר כמה פרקים אחורה, חברה שלי דניאל שהיא מטפלת בשיטת גרינברג, או מדריכה בשיטת גרינברג, אז קצת דיברנו על זה שם, ובקרוב יעלה עוד פרק שאני מדברת עם מי שאני עברתי את התהליך, על איך באמת למצוא ביטחון דרך הגוף, ואיך הגרינברג עוזר בזה, אבל יש המון שיטות סומטיות, שזה אומר בעצם דרך הגוף, דרך התחושות, דרך הגוף, אז זה משהו שמאוד עוזר, אבל גם ביום יום זה ממש לשמור על הרווחה האישית שלנו, אם זה קודם כל שינה טובה. אני הקלטתי על זה פרק ממש בהתחלה, 9 בייסיק לפרודקטיביות, משהו כזה, או בייסיק לפרודקטיביות, ואז דיברתי על זה בהקשרים האלה, לא ידעתי כל כך אז על מערכת העצבים, אבל גם שם דיברתי על שינה, אוכל, דברים שהם כאילו לדאוג ל-well-being הבסיסי שלנו, זה קודם כל, כי אתם רואים, אפשר לראות את זה על ילדים, כשילד עייף אז כל המערכת כאילו פעילה אחרת, ויש כאילו, מכירים את זה, שילד צריך כבר לישון ועוד לא מבין שהוא צריך לישון, אז זה מה שקורה לנו, כשאנחנו לא מאוזנים, מבחינת שינה, אוכל, סביבת מחיה, אגב, גם יכולה מאוד להשפיע על הטוב או לרע. פעילות גופנית, כן, פעילות גופנית, אני ממש רואה אם כמה ימים לא עשיתי, אז נהיה לי פתאום מיינד פאקס, בקושי להירדם וכל מיני דברים, אז להקפיד על פעילות גופנית, נשימות, מדיטציות למי שאוהב וזה עוזר לו, יש הרבה מאוד דרכים, אבל בגדול אנחנו רוצים לשמור על הגוף נפש שלנו והמצב האנרגטי שלנו מאוזנים.
אפשר להכניס פה גם הודיות ותרגול אקטיבי של ראיית היש וכולי. אני באמת מרגישה שכשהמערכת שלי מבוסתת על ידי שאר הדברים, אז זה קורה באופן טבעי. כשהיא לא, אז צריך באמת הרבה יותר לעבוד על זה דרך המודעות. אז זה משהו שמאוד מאוד חשוב להבין, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. דבר השני זה באמת החלק של התודעה. אני קוראת לזה פרספקטיבה גבוהה. בעצם כשאני מדברת על תודעה, אני מדברת על לראות את התמונה הגדולה, מדברת על תפיסה שהיא תפיסה רחבה, לעומת מודעות שאני עכשיו מודעת לזה שכואב לי פה, אבל תודעה זה איזושהי תפיסה רחבה יותר שבה אני מוצאת את עצמי. ופרספקטיבה גבוהה זה אומר בעצם לראות את הסיטואציה לא רק את הנקודתיות שלה, אלא בהקשר רחב יותר. זה כמו לעלות, כמו שאנחנו עולים עם הכדור הפורח, ואז אנחנו יכולים לראות למטה איפה פקוק, איפה ככה, ואז יותר קל לנו לנווט ולמצוא את הדרך הקצרה ולקבל פרופורציות ולחוות כלילות. אז בעצם פרספקטיבה גבוהה עוזר לנו לחוות את הכלילות הזאת ולמצוא סדר בתוך הכאוס. זה כבר לא מבוך, אלא אפשר לראות איזשהו שביל ולשמור על אורך רוח. לי מה שספציפית עוזר זה הידע של תודעת העל, זה ידע שאני מלמדת גם, עוזר לי מאוד לחזור להקשיב לשיעורים, לתקשורים, כמובן ללמד את זה בעצמי, חלק מהסיבה שחזרתי להקליט את הפודקאסט הזה. יש משהו בתודעת העל שספציפית, קודם כל זה ידע שמביא פרספקטיבה גבוהה, זה חלק מהמהות שלו, הוא מביא פרספקטיבה גבוהה על כל היום-יום, על כל מה שאנחנו עוברים ועל הקיום שלנו כחלק ממשהו גדול יותר. אז הוא נותן איזושהי פרופורציה ועושה סדר בכאוס, אבל רק להקשיב לשיעורים ככה מחבר אותי לתדר שלי ולעצמי ותן לי איזשהו, כן, מחזיר אותי פנימה, מחזיר אותי בתדר שלי. אבל כל דבר שיכול לעזור לכם רגע להסתכל על התמונה הרחבה יותר, לחבר למשהו גדול יותר, ולהבין את הסיטואציה שאתם נמצאים בה. זאת אומרת, פגעתי במלחמה עם איראן, זאת אומרת במתקפה האיראנית, אז מאוד שמרתי על יציבות, ומה שעזר לי זה שבאמת ראיתי את ההקשר של הסיטואציה, של מה שקורה להתפתחות האישית שלי, זאת אומרת, זה חלק מזה, אבל חלק ממה שעזר לי זה באמת להבין איך זה חלק מאיזשהו מסע התפתחותי שאני עוברת כרגע, איך זה קשור כרגע, איך אני יכולה להשתמש בסיטואציה לעבודה הפנימית שלי. זאת אומרת, ראיתי את זה באיזשהו הקשר גדול יותר, וזה עזר לי. זה לא הדבר היחיד, אבל זה משהו שמאוד מאוד עזר לי, שאנחנו מבינים גם את הטראומות שלנו, אגב, שיש לנו פרספקטיבה גבוהה יותר לגבי איך הדבר הזה משרת את החיים שלנו, כן, אני ארחיב על זה פשוט בפרקים אחרים, כי אני חושבת שזה משהו שצריך ככה יותר להיכנס אליו כדי להבין, אבל בגדול פרספקטיבה גבוהה מאוד מאוד עוזרת לי. להבין גם בכלל, אם ניקח את זה רגע לכאוס של המציאות שאנחנו נמצאים בה, אז כשאנחנו מבינים רגע למה הדברים קורים, מה הסיבה שהם קורים, לאן הם הולכים, מה החוט המקשר, זה עושה הרבה מאוד סדר ומאפשר, כן, איזושהי תחושה של ביטחון יותר. וזה משהו שהידע של תודעת העל מאוד מביא בהקשר של השינויים שהעולם עובר. אוקיי, אז אמרנו עד עכשיו מערכת עצבים מבוסתת וחיבור לתודעה ופרספקטיבה גבוהה. הדבר השלישי, אני חושבת שהוא, לא יודעת אם הכי חשוב, הכל הכי חשוב, אבל הכל ביחד גם, הכל משתלב.
אבל חיבור למרכז הכוח שלנו. בעצם מה שקורה בטראומות, וגם בלי טראומות, קורה בחברה שלנו, שאנחנו מתרחקים ממרכז הכוח שלנו. אנחנו מתרחקים מהסנטר שלנו, שאנחנו מתחילים נגיד אפילו להתייעץ ולחפש תשובות בחוץ, אנחנו בעצם מתרחקים ממה שנקרא הסמכות הפנימית שלנו, הריבונות הפנימית שלנו, שזה היום כל מיני מונחים, מהעמוד שדרה שלנו, אנחנו מתחילים רגע, כן, לצאת מהסנטר שלנו. ומה שנותן לנו את הביטחון ואת היציבות זה להתחבר למהות שלנו. המהות שלנו זה החלק בתוכנו שנשאר יציב, שלא משתנה גם כשאנחנו משתנים, גם כשאנחנו מתים. בעצם החלק הכי פנימי זה הניצוץ האלוהי שלנו, שהוא לא מת אף פעם. וכשאנחנו מבינים מה זה הניצוץ הזה ומי אנחנו ומה היכולות שלנו ומה אני מאמין שלנו, שבאמת שלנו, שאנחנו הגענו איתו לעולם, לא שאימצנו מבחוץ, אלא באמת הידיעה הפנימית הזאת שלנו, זה מאוד מאוד מחזיר אותנו למרכז הכוח. וכשאנחנו, או כשאני, נדברת רגע עליי, כשאני, אני כבר הרבה זמן יודעת מי אני ומה היכולות שלי ומה המהות שלי וכולי, אבל אז קודם כל להבין את זה לראשונה מאוד מאוד חיזק לי את הביטחון, אבל אז הרבה פעמים אני נוטה לשכוח, וכשעשיתי עם עצמי איזושהי ממש חקירה, זה היה רגע מאוד מאוד משמעותי במסע שלי לפני 1.5 שנה בערך, ממש עשיתי חקירה ממוקדת וראיתי איך באופן עקבי, סיסטמטי, כל פעם שאני עובדת לפי הערכים הפנימיים שלי, האני מאמין שלי, המהות שלי, הכל מסתדר סביבי ואני מצליחה, אני חווה הצלחות, אני מצליחה להתמיד, וכשאני לא, זאת אומרת כל הכישלונות שלי או החוסר הצלחות היו כשהתרחקתי מהדברים האלו, כשפעלתי נגד הדברים האלו בלי לשים לב. ורק להבין את זה נותן המון המון כוח, לראות שיש נוסחה, אבל זו נוסחה ייחודית שלך, ולזהות מה הנוסחה הייחודית שלנו, זאת אומרת מה הדרך שלנו להצלחה, מה הדרך, איך המהות הפנימית שלנו עובדת, איך היא מכוונת אותנו, איך היא מנתבת לנו את הדרך, איך היא מראה לנו את הדרך, איך היא סוללת לנו את הדרך, איך אנחנו יודעים לייצר, כאילו מה מייצר לנו הצלחות. כשאנחנו רואים את זה, זה נותן המון המון כוח. ואז נשאר השלב הרביעי, שזה עשייה, שהיא באמת לקחת את ההבנה הזו ולתרגם את זה לעשייה. עשייה שהיא ביטוי של היכולות שלנו, עשייה שהיא מחוברת למי שאנחנו, שהיא מותאמת למי שאנחנו, אבל עשייה, כי בסוף העשייה מייצרת לנו את ההצלחות. אז נגיד במקרה שלי זה ללמד ולכתוב וליצור, זה הדברים שככה מדייק אנשים. כשאני עושה את זה אז אני מאוד בביטחון. כשאני מנסה לעשות דברים אחרים ושוכחת מי אני ומה היכולות שלי ומה אני באתי לעשות ומה לא באתי לעשות, אז אני מאבדת מהכוח שלי. אז הרעיון הוא כמה שיותר שאנחנו נשתמש ביכולות שלנו, נביא אותם לידי ביטוי, נביא את המתנות שלנו לעולם, גם אם זה לא בצורה של פרנסה, אלא לראות מה כרגע אני יכולה לעשות כדי להיות בביטוי, כדי להשתמש ביכולות שלי, כדי להביא מהאור שלי, להביא מהמתנות שלי, גם אם זה לא יביא כסף, גם אם זה לא יוביל לשום מקום, גם אם זה לא יהיה ויראלי, גם אם whatever, למצוא את הדרך שבה אנחנו מביאים את היכולות שלנו לעולם, לא סתם למצוא את הדרך להיות בנתינה, אלא באמת להיות במקום של להביא את המתנות שלנו לעולם, כי זה גם הרצון הכי פנימי שלנו, להיות במימוש, להיות בביטוי, להיות בהגשמה, ובכלל המהות הפנימית היא מכוונת אותנו לדברים שאנחנו גם טובים בהם. עכשיו הרבה פעמים אנחנו עוד לא יודעים ששם איך אנחנו טובים בהם, אוקיי?
אנחנו הרבה פעמים לא יודעים שאנחנו טובים בדברים עד שאנחנו לא עושים אותם, אבל אם יש רצון זה מגובה באיזושהי יכולת פנימית שלנו, והיכולת מתגלה ככל שאנחנו פועלים בהתאם לרצון. אז זה כזה, לא אגיד ביצה, סוג של ביצה ותרנגולת, אבל אם אתם כבר יודעים במה אתם טובים, במה הכישרונות, אז תתחילו בלעשות יותר מזה, ובכלל להיות בעשייה שמותאמת לרצון. אני יכולה להגיד שאני למשל לא ידעתי שאני טוב, היום כל הזמן אומרים שאני כותבת מעולה, אני לא ידעתי שאני כותבת טוב, לא חשבתי שאני כותבת טוב, לא שחשבתי שאני לא כותבת טוב, אבל לא חשבתי על זה, פשוט רציתי מאוד לעשות שינוי תודעתי והתחלתי לכתוב, התחלתי להעביר את הידע שלי ואז הגיעו הפידבקים שאני כותבת טוב. ב-2016 או 2015 התחלתי לראיין אנשים, אני חשבתי שאני לא יודעת לראיין ושאני לא יודעת לשאול שאלות, ואני אפילו זוכרת שהתייעצתי עם אח שלי לגבי איך לראיין וכו'. בסוף עשיתי פשוט בדרכי, ומהר מאוד התחלתי לקבל פידבקים שאני מראיינת טוב ושאני שואלת טוב, והיום אחד הדברים שהכי הרבה אומרים זה שאני שואלת שאלות טובות. אז אני לא ידעתי את זה, אני רק ידעתי שאני רוצה לראיין אנשים ולהביא את הסיפור שלהם לעולם כדי לעורר השראה לאנשים להגשים את עצמם ולתת לעצמם לקרות. זה מה שידעתי, אז הלכתי עם הרצון ואז גם היכולות מתגלות. זהו, וכשאנחנו פועלים עם היכולות שלנו, אז זה מחבר אותנו כמו לשקע, לא לשקע, לטק, לא משנה, למצבר שלנו, מחבר אותנו לאיזשהו מקור אנרגיה שמתאים אותנו, זה המקומות שאנחנו זורחים, כי אנחנו שמים את השקע בטקע, וזהו. וזה מאוד מחזיר אותנו לעצמנו, והדברים פשוט מתחילים להסתדר. אז זה ככה 4 הדברים. אני בעצם רגע אגיד עוד לפני שבשביל להיות בעשייה שהיא מחוברת לרצון שלנו, צריכה להיות שם איזושהי הסכמה. זה אולי הטריק. צריך להיות שם הסכמה לחוות את מה שאנחנו הכי מפחדים ממנו. למשל שיחסו עלינו, למשל שלא יאהבו אותנו, למשל שזה לא יהיה מושלם ושנקבל ביקורת, למשל שלא יהיה בזה כסף, למשל שזה לא יביא תוצאות, למשל שאנחנו לא נהיה כאלה טובים ויראו שאנחנו לא כאלה טובים, או שאנחנו נרגיש שאנחנו לא כאלה טובים, אוקיי? להיות מתחילים, לחזור להיות מתחילים, לאבד את הסטטוס שלנו, כל מיני דברים. כל אחד יש את בדרך כלל איזשהו משהו שהכי מפחיד אותו, לטעות, פחד לטעות, פחד להיחשב, כל מיני. ובשביל שאנחנו נוכל להיות בעשייה שהיא באמת מחוברת אלינו, והיא נכונה לנו והיא מחזקת אותנו גם, אנחנו צריכים, ובכלל בשביל שנוכל לחוות את הביטחון הזה בחוסר ודאות ולהיות בלגיטימציה לעצמנו, אנחנו חייבים להסכים לחוות את הדבר הזה שהכי מפחיד אותנו. צריכים לזהות מה זה הדבר הזה ולהסכים לחוות אותו, להסכים לפגוש אותו. וזה מה שבעצם נותן לנו את החופש האמיתי, את הביטחון האמיתי. זהו, אז ככל שאני יותר מסכימה, אני יותר חובה את הביטחון. וזהו להפעם, לגבי הדברים שעזרו לי, שעוזרים לי לשמור על לגיטימציה וביטחון פנימי. אז זה גם לדאוג לרווחה האישית שלי וויסות של מערכת העצבים. 2, תודעה ופרספקטיבה גבוהה. 3, חיבור לקוחות שלי וביטוי של לקוחות שלי, וזה בעצם 4. 4 זה עשייה וביטוי של היכולות שלי, ביחד עם הסכמה, זה איפשהו נכנס שם באמצע, עם הסכמה לחוות את מה שהכי מפחיד אותי. אומרים שאומץ, יש משפט שאני מאוד אוהבת, שאומר אומץ זה החלטה. החלטה שיש משהו יותר חשוב מהפחד. אז קודם כל לדעת מה אנחנו רוצים, ולהרגיש את הפחד, להבין מה מפחיד אותנו שם, ולהחליט שהרצון יותר חשוב מהפחד.
אז אני מקווה שזה היה לכם בעל ערך, אני אשמח לשמוע לאיזה סעיף הכי התחברתם, ואני כן אגיד שכל התרגילים האלה שאני מדברת עליהם, קודם כל אני עוד אדבר על הכל בפרקים הבאים ואני ארחיב ואני אביא עוד דוגמאות, סיפורים, ושיחות עם אנשים, אבל למי שעוד יותר רוצה להעמיק, אז יש לי ספריית תכנים בתוך מסגרת שנקראת טראסט, חדר כושר לתודעה, שיש שם גם כל מיני סדנאות מוקלטות שלי וגם כל מיני תרגילים ודפי עבודה והרצאות, שגם יש שיעור מוקלט של שעתיים על שמרחיב על כל מה שאמרתי היום, וגם יש ממש תרגילים שעזרו לי להבין מה המהות שלי, מה אני מאמין שלי, מה המתנות שלי, עוד כל מיני דברים שנדבר עליהם. אז תרגילים שאני עובדת איתם עם אנשים באחד על אחד והכל נמצא שם, אז אתם מוזמנים לראות בפרטים. וזהו, מאחלת לנו שניתן לעצמנו לקרות, ואם יש לכם שאלות או תגובות אני מאוד מאוד אשמח לשמוע. שיהיה המשך יום מעולה.